שלום לכולם חברים, אנחנו חזרנו בעצם לשנת הלימודים, עכשיו זה חודש ספטמבר, סתיו, מזג אוויר נעים. אני רוצה להמשיך עם הפתרונות של בגרות אחרונה, אני כבר פתרתי שאלה מקודם של גיאומטריה אנליטית, עכשיו אני רוצה לפתור שאלה בגיאומטריה רגילה כאילו, ובואו נראה, מועד ב', כן, מועד ב', קיץ 2023, 4 יחידות, שאלון 804. אז מה כתוב לנו פה? יש לנו משולש ABC שחסום במעגל, כן, הנה ABC חסום במעגל שמרכזו O, AB הוא קוטר של המעגל, הנה הוא, AB זה קוטר של המעגל, נקודה E היא אמצע של צלע AC, הנה, קודם כל אם זה קוטר, זווית היקפית שנשענת על הקוטר שווה 90 מעלות, זה אומר שמשולש ABC הוא משולש ישר זווית, משולש ישר זווית. E זה אמצע AC, ואומרים לנו, בואו תוכיחו לנו ש-OE מאונח ל-AC. אוקיי, אז E אמצע AC. עכשיו, O, כן, O, שזה מרכז המעגל, הוא אמצע AB, כן? אז זה סעיף א', זה אמצע AC, זה אמצע AB. מה זה יכול להיות? בואו נזכר, תחשבו שנייה. נכון, קטע אמצעים. זה אומר ש-OE זה קטע אמצעים במשולש ABC. עכשיו, אם זה קטע אמצעים, מה נובע מכך? ש-OE מקביל ל-BC, כן? תכונות של קטע אמצעים, להיזכר, לקרוא, כן? זה מקביל לזה, ואם זה מקביל, אז יש לנו זוויות מתאימות, אם זה 90 מעלות, אז גם זה 90 מעלות. ענינו על השאלה הזאת. תוכיחו שמשולש ABC דומה למשולש AOE, אז זה ממש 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 פשוט. אם אנחנו הוכחנו שזה קטע אמצעים וזה מקביל לזה, אז גם אלה זוויות מתאימות. אז יש לנו פה זווית זווית, לכן משולש ABC דומה למשולש AOE. אז הנה, מצוין. כן, זה מקביל, אלה משולשים דומים. בואו נמשיך לבית. פי כמה גדול שטח מרובע BCEO משטח משולש AOE. טוב, כמו שכבר אמרנו בגיאומטריה, שאלות מתגלגלות, סעיף גורר סעיף, אז זה גם כן די פשוט. אם המשולשים האלה דומים, קודם כל היחס דמיון ביניהם, יחס דמיון, לא יחס שטחים, יחס דמיון הוא 1:2. למה? כי זה קטע אמצעים, אמרנו, נכון? AE חלקי AC זה 1/2. עכשיו, מה היחס שטחים? זה 1/2 בריבוע, נכון? זוכרים? מה זה 1/2 בריבוע? זה בדיוק 1/4, זה רבע. זה אומר ששטח של ACB הוא פי 4 משטח AOE. כן? נגיד שטח AOE אנחנו נסמן ב-S ו-ACB ב-4S, אז מה יהיה שטח של מרובע BCEO? נכון, זה יהיה 3S. לכן, היחס שהם ביקשו למצוא, כן? פי כמה גדול BCEO? פי 3. פי 3, כן? עוד פעם. נגיד שטח של AOE זה S, שטח של משולש ABC זה 4S, זה אומר ששטח של מרובע BCEO זה 3S, לצורך הדגמה. אוקיי. בואו נראה מה זה פה, נמשיך את השאלה. לפני שאני ממשיך, אני מאוד מאוד מבקש לעשות עוקב לערוץ, לעשות לייק לסרטון, להגיב, כן? אני מאוד אשמח לזה. בנוסף, עם כל השאלות שיש לכם, אתם יכולים לפנות לי, לכתוב לי בתגובות, או גם לכתוב לי בוואטסאפ. אני אשאיר את הפרטים שלי, ניתן גם לקבוע איתי שיעורים פרטיים, אני מעביר שיעורים פרטיים בזום, יש לי הרבה ניסיון.
ולאחרונה אני גם העליתי, מתחיל לעלות הרבה פתרונות או הסברים קצרים בשורטס. יש עכשיו איזושהי סדרת סרטונים קצרים בשורטס על כל מיני נושאים שאני מעביר, אז אתם יכולים גם לבקש ממני איזשהו פתרון, אני גם יכול לעלות בשורטס. ומי שגם ירצה, ממש ככה כבונוס, מי שממש ירצה לפרגן, אפשר להעביר אליי תרומה, דוניישן קטן בדרך פייבוקס, אפילו כמה שקלים, מה שבא לכם, ככה כתרומה לערוץ, לקידום של הערוץ, זה מאוד חשוב, תודה רבה לכם. אחרי כל הפרסומת הזאת, אני ממשיך. אז נתון לנו ש-AC שווה לרדיוס המעגל, AC שווה לרדיוס של המעגל, אז נסמן אותו בתור R, AO זה גם R וגם OB זה מן הסתם R. משיקים למעגל בנקודות B ו-C נפגשים בנקודה D. הנה, משיקים למעגל. בואו נזכר משפט הזה, כן? יש לנו איזה 100 משפטים שצריך לזכור, אני לא מצפה שתזכרו את הכל, אבל איזה משפטים מרכזיים, כן? שכן אנחנו צריכים לזכור אותם. אם יש לנו שני משיקים שיוצאים מאותה נקודה, אז הם כאילו שווים אחד לשני, כלומר DC שווה ל-DB, כן? הקטע הזה עד לנקודת ההשקה בדיוק. אז למעשה BDC הוא משולש שווה שוקיים. צריך להוכיח שמשולש BDC בנוסף הוא גם שווה צלעות. אז אנחנו כבר מבינים שהוא שווה שוקיים. כל מה שנותר לנו להוכיח ש-CB גם שווה ל-DC ול-DB, או מספיק לי להוכיח שאחת הזוויות היא 60 מעלות, זה גם טוב. אז בואו נראה, מה נעשה? יש לנו פה את הזווית הזאת, בין משיק למיתר. זוכרים את המשפט הזה? זה תמיד כמעט מופיע בשאלות גיאומטריה בבגרויות, הם מאוד אוהבים את השאלות האלו. הזווית בין משיק למיתר שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו המיתר, כן, הנה, מיתר CB, וזאת זווית ההיקפית A, היא נשענת על CB, לכן הזוויות האלו הן כאילו זוויות שוות. נכון, עכשיו גם זווית הזאת שווה לזווית הזאת פה, כן, אתם רואים? אז מה זה בעצם אומר? אז מה זה בעצם אומר? זה אומר דבר הבא, איך אני בעצם, כל מה שאני צריך להוכיח שזווית אדומה הזאת שווה 60 מעלות. איך אני עושה את זה? אני מחבר פה את קטע CO, אני עושה איזושהי בנייה, כן? אחרי שהם אמרו ש-AC זה רדיוס, שווה לרדיוס, כן? זה אמור מאוד לעזור לי, כן? אז יש לי פה משולש, תשימו לב, AOC, כן? AOC, תשימו לב, RRR, כן? כל הצלעות האלה שוות. אז משולש ACO, משולש ACO הוא שווה צלעות. הוא שווה צלעות. משמע, זווית הזאת A היא שווה 60 מעלות. וזה אומר שזווית DCB, שימו לב, זווית DCB שווה גם כן 60 מעלות. כי זווית בין משיק למיתר שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו המיתר, כן? כהמשך של מה שאמרתי לפני זה. אז אם זה 60 מעלות, אז בטח ובטח גם זה 60 מעלות, כי אמרנו שזה משולש שווה שוקיים. עכשיו, סכום זוויות במשולש זה 180, 180 פחות 60 פחות 60, וואלה, איזה יופי, גם זה 60 מעלות. כן, אנחנו הגענו לזה שזה 60 מעלות, זה 60 מעלות, זה 60 מעלות. זה אומר ש-BDC זה משולש שווה צלעות, כן? אז הוכחנו בעצם ש-BDC זה משולש שווה צלעות. סעיף ד' נתון שרדיוס המעגל הוא 10. מצאו את שטח משולש ACD. אז בואו נראה איפה זה שטח משולש OCD, סליחה, OCD. כן, נבנה פה את הקטע OD. הנה. בסדר? OCD. איך אנחנו מחשבים את שטח OCD? קודם כל, צריך להבין שמשולש הזה הוא משולש ישר זווית. למה הוא משולש ישר זווית? שוב פעם, יש פה את המשפט, כן? זווית בין רדיוס למשיק, כן? CD זה משיק, ו-CO זה רדיוס. זווית בין רדיוס למשיק שווה 90 מעלות, כן? לכן זה משולש ישר זווית, כן? COD, משולש COD, ישר זווית. את CO אני יודע כמה הוא שווה. CO שווה ל-10, ראינו כבר.
הרי זה ניצב, כן? אז אני צריך עוד ניצב, אני צריך למצוא את CD. ברגע שיש לי את שני ניצבים במשולש ישר זווית, אז ניצב כפול ניצב חלקי 2, אני מקבל את השטח של המשולש. אז איך אני מוצא את CD למעשה, כן? בואו נראה, איך אני מוצא את CD. בואו נחשוב בעצם. אני יודע ש-CD שווה ל-CB. למה? כי הוכחנו לפני זה שזה משולש שווה צלעות. אז אני אמצא את CB. עכשיו, איך אני אמצא את CB? המשולש ישר זווית פה, ABC, כן? נעשה פה פיתגורס, זה ממש פשוט. AC זה 10, 10 בריבוע, ועוד CB בריבוע שווה הרי, כן? בואו נראה. שווה הרי ל-20 בריבוע, כי זה AB זה פעמיים רדיוס, זה קוטר. 20 בריבוע. בואו נפנה פה קצת מקום. יפה. אז בואו נפתור את זה. 100 ועוד CB בריבוע שווה ל-400. CB בריבוע שווה 300. CB זה שורש של 300. בסדר? זה אומר שגם CD הוא שורש של 300. אוקיי. אז בואו נחשב את השטח שביקשו מאיתנו למצוא. שטח של OCD, משולש OCD, שווה ל-10 כפול שורש 300, חלק ל-2. 10 כפול, כן, 300 זה 3 כפול 100, 100 שורש 100 זה 10, כפול שורש 3, חלקי 2, בין הסתם אתם יכולים לעשות את זה גם במחשבון, לא חייב ככה. הנה 100 חלקי 2 זה 50, כפול שורש 3, אפשר להשאיר את זה ככה, תכלס אפשר גם לחשב את זה שנייה במחשבון, זה בסדר גמור, בואו נעשה את זה. 50 כפול שורש 3, 86.6. זהו, זה השטח של המשולש. תודה רבה לכל מי שצפה עד הסוף, מקווה שעזרתי לכם, אני תמיד אשמח לעזור בכיף, באהבה. תפנו אליי, תכתבו לי, תגיבו, תעקבו. ביי ביי.